דיברת איתו? דיברתי איתו. נו, מה אמר? נראה לי אני משחק לו את הבערונת. תבוא היום, תבוא מחר. מה עם החלק החילוף? אומר לי אין לו סוברו 1678, אבל אולי יהיה לו אולי סוברו 1679. מה תעשה עם שלך? אבל רוצה להחליף. למה? לאוטו של ערסים. רגע, אבל למה? למה שלא נלך לו עכשיו ונלך ניקח לנו את החלפי? אתה אומר כדאי לך לדבר איתו? לא לדבר איתו עכשיו, זה עדיף. יאללה, בוא. יאללה, בוא. מורדי, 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 תודה, נגמור עניין, אליך הבית, כולנו עייפים, מורדי. לא מודה, לא מודה. לא מודה, מורדי. יש לך בעיה, מורדי, אנחנו יודעים עליך הכל. שים לב, אתמול למשל, הלכת בבוקר לשוק, נכון? נכנסת לשוק, שמעת מוכר צועק, בואו תקנו ב-10 שקל קילו. קנית. ממול אותו דבר, שמעת רק תפוחים. קנית. עברת ליד דוכן של טישרטס. אמרו לך, תקנו בהזדמנות חד פעמית. קנית. את כל השוק קנית, מורדי. יצאת החוצה מהשוק, הוצאת לך מונית, נכון? שואלת אותך, רוצה להיכנס, נכנסת. אתה יורד מהשוק, אתה רואה מודעה, רוצה להרוויח, תתקשר, התקשרת. מורדי, מה אנחנו מטומטמים? הפקד בנצי, אני לא מודה, לא מודה, לא מודה. מורדי, אתה מכור להצעות, מורדי. לא מכור, לא מכור. מורדי, אתה בן אדם שמכור להצעות כרוני, ואני מכיר טיפוסים כמוך, מכיר אותם טוב מאוד, אני מכיר אותם. כן, כן, אתה מסוג אנשים שנכנס לחנות בשביל לקנות מכנסיים, אבל אתה תצא עם מלתחה שלמה, למה? כי המוכרת קלטה שאתה מכור להצעות. אל תגיד לי לא, אתה רוצה דוגמה? כן. או, מישהו רוצה לבוא לים, אתה רואה? אתה מכור להצעות, תודה! אתה מכור, אתה מכור, אתה מכור, אתה מכור, אתה מכור, אתה מכור! תדב, תדב, תדב! הנה אני אומר, אני מכור! הנה אני אומר, אני מכור! מכור, הנה, מבסוט הפקד בנצי, הנה, אמרתי! מכור, אני מכור! הכל התחיל כשהיינו ילדים קטנים, לא הבנו מהחיים, היינו תמימים, היינו כמו שא, היינו שא. יום אחד התכנסה כל החבורה מול הקיוסק של ליאון. אחד החבר'ה אמר, יש לי עצה, למה לא נקנה סוכריה על מקל? אני לא אוהב סוכריות, אבל רציתי להיות שייך לחבורה, להתברגג, איך אומרים את זה? אמרתי, רציתי להיות שייך, לקחתי את העצה, ואז אני התדרדרתי, אין לי כלום, התדרדרתי, לקחתי את ההצעה, וההצעה תמיד יותר חזקה. ואז אין לי כלום, אני מכור לכלום, לכלום, לכלום. איפה המצלמה? אם בבית עכשיו רואים אותי, משפחות, אמהות, אבות וילדים, תחשבו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, מי שלא יודע לספור שיעבוד עם החשבונייה זה גם בסדר. תחשבו, גם אני אמרתי לי זה לא יכול להיות, מקסימום ניקח רק הצעה אחת,
אבל ההצעה תמיד יותר חזקה. זה כמו תאום שאין לבוא, אני לא, אין, זה תמיד יותר חזק ממך. הנה, היום אני מכור לכלום, מפקד בנציק, לכלום. בסדר, בסדר, בוא, בוא איתנו מורדי, אנחנו נכניס לך למכון גמילה. תוך 3 חודשים אתה יוצא בן אדם חדש. הלוואי. בן אדם חדש. הלוואי. בן אדם חדש. שמעתי, הלוואי. בלי הפרגון שלכם, אחרי 4 חודשים קהל נכבד, לא הייתי מתרפא, אבל התרפאתי. בא אליי מנהל הקורס אחרי 4 חודשים, אמר לי, מורדי, אתה נקי, לך הביתה, תקים לך משפחה, ילדים, צא לחיים הגדולים. לקחתי את ההצעה, התדרדרתי עוד פעם, ואז התדרדרתי. לינדה. לינדה, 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 תקשיבי לי טוב, לינדה, לינדה, תניחי את המזוודות, לינדה, בחייך, אל תעזבי את הבית, לינדה, לינדה, תניחי את, תסגרי את הדלת מאחורייך לרגע אחד, לינדה, תקשיבי לי שנייה אחת, לינדה, בחייך, למה את עוזבת אותי? בשביל מה התחתנו, לינדה? תניחי, תסגרי ותקשיבי לרגע, הרי זה סתם במהירות ובפזיזות, אל תעזבי, הרי התחתנתי איתך כי אני אוהב אותך, לינדה, אני אוהב אותך, לינדה, אני פשוט אוהב אותך כל כך, ואת סתם עוזבת, למה? את אישה כל כך טובה אליי כשאני אוהב אותך, שאת מכינה לי אוכל כשאני בא מעבודה, ויושבת שם עם הצלחת שעועית שלך כמו תמיד, והחדר כולו מתמלא בריחות מוזרים, ואני לא מקבל את האוף שלי, כי את יושבת כל היום עם השעועית, ועושה את הפלוצח האלה שאני לא יכול לסבול, לא, לינדה, תקשיב לי טוב, לא, אני מתכוון לומר שאני אוהב אותך בסך הכל, כי תניחי, הרי למה התחתנו, לינדה? התחתנו כי את כל כך יפה. לינדה, את יפה, אני אוהב אותך כל כך בגלל היופי שיש בך בפנים, שהשיער שלך הולך עם הגוונים האלה, שאמרתי לך שהמי חמצן הזה זה יעשה דברים לא טובים, ועכשיו יש לך מין כמו זברה, את נראית וכל השכונה צוחקת עליי שיש לי אישה שנראית כמו משחת שיניים מגעילה, ואת כאלה, לא, לינדה, למה לזר... לינדה, לא, בחי... שנייה, תני להסביר, אני באהבה בה, לינדה, בחייך, לינדה, למה התחתנו? בשביל הילדים. לינדה, הילדים שלנו, הילדים, הם יצאו 3 כל כך יפים, ואנחנו הולכים לבקר אותם במוסד כל שבת, את חנניה ואת זבלי היד ואת החרשת, ואנחנו מביאים להם את הפרוטזות ואת הדברים, וכולם חושבים איזה ילדים מטומטמים ומכוערים יצאו לי בגללך שאת מטומטמת. לא, לינדה, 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 יא לינדה, וחתי סרבה ענדה. זה יהיה להיט. בשכונה שלנו מרצים קטעים. שגם תנו, איך קוראים לזה? עושים שגויים. עושים שגויים. בנווה חמציצים. בנווה חמציצים. לרגל יום התסכול הבינלאומי יצאנו לשכונת נווה חמציצים לשאול את התושבים על מה התסכול. אצלנו בבית ספר יש כל מיני ועדות, ועדת ספורט, ועדות קישוט, כל מיני. לי נתנו את הוועדה הכי דפוקה, ועדת ביקור חולים. אז הלכתי לבקר איזה חבר, כי היה לו שקדינת בגרון, אז נדבקתי ממנו גם כן. שבוע שכבתי בבית, אף אחד לא בא לבקר אותי, אף אחד. אמא שלי התקשרה למנהל, אמרה לו, הוא המנהל, לא מקובל עליי, איך זה שלא בא לבקר את הבן שלי? מה המנהל אמר לה? הוועדה חולה. אני רוצה לחזק את דבריו, שגם אותי פעם לא הזמינו לערב כיתה. אני חובב גדול של סרטי פעולה. אני מת על סרטי פעולה. שחקנים גדולים, גברברים, כמו צ'אק מוריס, ון דאם, סטיבן סיג'ל. מה שמתסכל אותי, שלא קיים שחקן שקוראים לו מק ג'ונסון. איזה שם זה לשחקן פעולה, אחי? מק ג'ונסון, בסרטו החדש, לוחמים עם קבלות, אני יודע. מק ג'ונסון, זה שם טוב לשחקן פעולה. אני בטוח שיום אחד יקום שחקן ויגיד שהוא מק ג'ונסון. אני בטוח. בוודאות.
מה שמתסכל בנווה חמציצי זה שאין פה גיטריסט עם סטייל גוש דן, כאלה שיודעים להחזיק סולו. אבנר, גיטריסט סולו טוב, הוא לא יודע להחזיק סולו. נגן סולו, נגן אבנר. שנייה רגע. תבוא מהסול. בסדר, שנייה. שנייה. הוא פשוט לא יודע. שנייה. שנייה. הוא לא יודע. שנייה, בויה. הוא לא בא מהסול. מה שמתסכל אותי, שאני, בתור דוגמן לבגדים תחתונים, אני עובד בצילומי תחתונים גופיות, מצלם, ואף אחד לא מכיר אותי, למה? לא מצלמים את הפנים בתחום הזה, רק גוף. מה, אני זונה? מוכר את הגוף שלי? אני רוצה שירו אותי, שיזהו אותי ברחוב, מה יש? פשוט מתסכל, ממש כואב לי. וואלס, טראלס, טראלס. אז תספר לי קצת על עצמך. את בטח תוהה למה הזמנתי אותך למסעדה הזאת כל כך מהר. כן. פשוט הסתכלתי עלייך בבר ההוא ונראית לי קצת בודדה. מבינה, אני... יש לי תביעת עין. רואה בחורה, ישר מזהה שהיא תהיה שלי. תביעת עין. מה העניין? היו לי הרבה נשים. את לא היחידה. לא הראשונה ולא האחרונה. אם חושבים על זה טוב, מגיעים למסקנה שאני קילר. והם אומרות לי, ססון, זה בגלל המבט. המבט, לא הגוף, לא האינטליגנציה. המבט רוצח אותם. לא האינטליגנציה. המבט. אבל... יש לי דפקט אחד. מכור לדברים האלה, לסיגריות. לא יכול להפסיק לעשן, חייב לגמור כל סיגריה עד הסוף. בסדר, גם אני כזאת. אבל מה, יש לי הרגשה שאנחנו, אני ואת נסתדר. מילה של ססון. מה, אתה הולך? אני הולך, אבל זה לא נגמר, זה רק מתחיל. יש לך את הטלפון שלי, אה? כן. תתקשרי. אלוהים אדירים, אני נמצא במצב נפשי נוראי. אם לא יימצא פתרון תוך שעתיים, העיר כולה תחרב. ואני רב פקד ג'ורג' חייב לדאוג לביטחון האזרחים. אילו רק היה כאן את... תנם, אני איש החרגול. שחר גול, אני נורא שמח לראות אותך. מה הבעיה, רב פקד ג'ורג'? אתה לא יודע, הפושע הנתעב ביותר בעולם מאיים להעיב על העיר. אתה מבין איזו סכנה אנחנו... למה להרבות במילים? טוב מראה עיניים מדיבור שפתיים. אתה מתכוון ל... כן, איש הגמל, והוא שלח לנו קלטת. בוא נראה אותה. פליי! שלום רב פקד ג'ורג! זוכר אותי? אני איש הגמל! אתה שמת אותי בכלא לפני 10 שנים ואני אמרתי לך שיום אחד אני אחזור להתנקם, זוכר? לא, אני לא זוכר. כנראה זה היה מישהו אחר. בכל אופן,
שנים אני מתכנן את פרויקט הגמל, ועכשיו הגיע הזמן לבצע אותו. איזה יצור מגיל. אתה צריך תוך שעתיים לפנות את כל העיר מתושביה, ואם לא תעשה את זה... נו מה? אם לא תעשה את זה... נו מה? אני אעלה גרה על כל העיר. איכסה. ודרך אגב, רב פקד ג'ורג', כן? אל תביא את החרק המגעיל הזה שלך, איש החרגול, הוא לא יציל אותך. מאוחר מדי, איש הגמל. אני כבר פה, גיבן צהוב ומגעיל שכמותך. איש החרגול, בוא נרגע. רב פקד ג'ורג', אין לך ממה לפחד, הוא אפס מאופה. אני גומר עליו כשיד אחת קשורה לי מאחוריה כנפיים. איש הגגול, אני מבקש! חרצת את דינך! בוא רגע, בוא לפה! אני בא אליכם! איזה מתח! יאו הרדים! זה ממש מסעיר, אתה לא חושב? כן. מעניין מי שם? שלום איש הגמל! איש הגמל! אני נס כל עוד נפשי בי! רב פקד ג'ורג'! אתה בוגד! כן, אתה צודק. טלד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 
אנשים למוות. אל תדאג, אני אלחם בו. בהצלחה. טוינג, טוינג. אהה, יאה. אלוהים אדירים. הוא מדגדג אותו למוות, זה ממש פשע נתעב. זה לא להאמין, זה ממש הקש ששבר את גב הגמל. רגע, הקש ששבר את גב הגמל. I'll be back. Oh my back. איש החרגול, הצלת את העיר כולה. אידה. אכן, זה לא קל להיות מושלם. להתראות, רב פקד ג'ורג'. להתראות. פוינג. המשימה סוכלה. רק שנייה. הלו, מה זה? איש הזיקית מאיים על העיר. או, לא. ירדן, כבר שתי תוכניות שאת לא איתנו. אנחנו מתגעגעים אלייך, וחשבנו להגיד את זה. השארת את כולנו יתומים, הורדת דמעות מעיני צלמים. רמת ההומור בלעדייך בסבל. אם היה תוכנית אי שם מתנדד לו על חבל. לא, ירדן, למה את לא כאן? אם לא תבואי, ירדן, נשרוף את האולפן. כי בלעדייך, ירדן, זה בטוח, הפלטפוס הרבה יותר שטוח. ירדן היפה בנשים ובכלל, נפוצץ בשבילך כל
כוכבים בחלל, אם לא תחזרי עד סוף יום הצילום. נשקול לעשות התאבדות קבוצתית כמו כלום. ירדן, למה את לא כאן? אם לא תבואי ירדן, נשרוף את האולפן. תראי לדייך ירדן, זה בטוח. הפלטפוס הרבה יותר שטוח. הפלטפוס הרבה יותר שטוח.